חברי כנסת מטעם ש"ס אלו הצעת חוק שעניינה חצי שנת מאסר לאישה שתגיע לכותל בזבוש לא צנוע. האם הצעת חוק כזו היא נכונה? בתגובה להצעה הגיעה אתמול אישה לכותל בלבוש מינימלי. לולא ההצעה, דבר כזה כנראה לא היה קורה. סיכום, האם אפשר להניש אישה שהיא לא צנועה? בוודאי. כתוב בגמרא הברכות, יש אישה לבשה קרבלתא, כלומר בגד אדום, אסור בגד אדום, או בגלל חוקות הגויים, או בגלל שזה מושך עין. בגד עליון אדום, קרה לה. בסוף התברר שהיא גויה ומותר לה, תבע אותו בבית דין ויצר לשלם 200 זוז, שזה סכום עתק. אולי זה באמת היה ארגמן, כי ארגמן עלה הרבה כסף. הקיסר הלך עם בגד כולו ארגמן, והסולה עם למטה פס, טפח ארגמן. קראו לו מתון. אמר השופט, מתון, מתון, 200. כלומר, אם היית מתון, היה חוסך לך 200. האם זה אומר שאם יש אישה עם בגד לא צנוע, אפשר לקרוע? לא. הוא היה בית דין. אמנם לא כתוב בגמרא, אבל ככה המפרשים אומרים, הוא היה בית דין. אדם פרטי לא, בית דין כן. לכן, אפשר להקים בית דין שיעניש דבר כזה. אבל כבר כתוב בשולחן ערוך, חושן משפט, פרק א' או ב', שבימינו אין כוח לבית דין. בית דין לא יכול לעשות שום דבר. הוא לא יכול לכפות, הוא לא יכול להכות, הוא לא יכול להניש, לא יכול לבית הסוהר. הוא לא יכול. אבל זו שאלה תיאורטית. ואם הוא לא יכול, סימן שהקדוש ברוך הוא ככה רוצה. כי מבואר בירושלמי שהרומאים אסרו עלינו לדון דיני נפשות. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יותר טוב ככה. לית ענן חכים עדיי. אנחנו לא מספיק חכמים לדון דיני נפשות. אנחנו חייבים, אבל אם הם מונעים, טוב, הרב קוק קורא לזה אונס שיש בו רצון פנימי. אנחנו אנוסים, אבל בפנים שמחים. זה באגרות י"ח, י"ט, כ"ף. עכשיו מדובר על שלטון הדעות. אומר הרב קוק, אי אפשר שלטון הדעות. שאל אותו, הרב אומר ככה, כי אסור או כי אי אפשר? הוא אמר, זה דבר שלא נשמע, דבר שלא נשמע. אמרתי, דבר שלא נשמע. ודאי יכול להיות שלטון על דעות ולהעניש מי שאין לו דעה נכונה. אבל זה דבר שלא נשמע, זה לא ילך. וגם הדבר הזה, לתת עונש, מאסר וכולו, חצי שנה או אפילו חצי שעה, זה דבר שלא נשמע.
כשם שמצווה עוד אמר דבר נשמע, כך מצווה שלא אמר דבר שלא נשמע. יכול להיות. בחברה סגורה, כן, יש עיר סתמה בארצות הברית, שכחתי את השם. מה? איך? הקריית יואל, כולם שם סתמה. אגב, זו הילודה הכי גבוהה בכל ארצות הברית, מכל העריב, כמובן. ודאי, יש שם אישה תלך בלבוש לא צנוע, יענישו אותה קשות. לא מוצא חן בעיניי, אל תגורי פה, יכול להיות. אבל עם ישראל כולו, הוא לא במדרגה כזאת. כן. אבל אם רצון העם הוא הולך נגד התורה, הוא בטל ומבוטל. דמוקרטיה זה לגיטימי אם זה לא נגד התורה. גם מלך, רמב"ם הלכות מלכים פרק ג', שנתן פקודה נגד התורה, בטל ומבוטל. כמו שקרה לדוד עצמו, שעשה טעות. אז זה בטל ומבוטל. ולכן המסע סירב פקודה, והוא צדק. על פי התורה, צריך ללכת ברחוב צנוע. ועל פי התורה, בית הדין, מעניש מי שעושה עבירה, מקים אותו, לא נדון בפרטי. כמו הסיפור, קרא את הבגד. אז רצון העם, דמוקרטיה, זה מה שיש היום, אבל לא בניגוד לתורה. טוב. מה? מה? ודאי. זאת אומרת, אם הדמוקרטיה מתירה דבר כזה, זה בטל ומבוטל, אבל הדמוקרטיה גם מתירה לחלל שבת. זה לא סיבה לזרוק אבנים. אם הדמוקרטיה מכריחה אותך לעשות עבירה, אז אתה מסרב. אבל אם היא מתירה לעשות עבירות, כגון חילול שבת, גילוי עריות, רוצה עוד רשימה, חינוך מקולקל, נסתובב עם מיסיונרים. אני ודאי לא אעשה את זה, אני יכול למחות וכולו. ודאי זה בטל ומבוטל. אבל זה לא אומר שאני אזרוק אבנים, כי שוב, זה דבר שלא נשמע. זה לא מועיל. לא רק זה לא מועיל, זה קלקל. כשם שמצווה לומר דבר שמה שנאמר, אל תוכח לץ פן ישנאך, כמו שקרה באמת, שדווקא היא באה על לץ, דווקא הוא יעשה להפך, כי זה דבר שלא נשמע. כן? מפריע לך, תסגור עיניים. זה גם מפריע לי שנוסעים באוטו בשבת. זה מפריע לי שבמדינה לא יודע מה עושים, ניאוף. ודאי זה מפריע לי. כן. זה הכותל, לא הרחוב. זה ברחוב מילא, אבל... טוב, תראה. הכותל, ודאי זה מפריע, מאוד. גם ברחוב. קל וחומר בכותל, אבל הכותל הוא לא קריית יואל. הכותל מבחינה חוקית, משפטית, הוא שייך לכל עם ישראל. אבל אנשים נורמליים
מתנהגים יפה בכותל. עובדה, כל אישה שבא, נותנים לה איזה משהו בגד, צעיף, והיא לובשת. לא שמענו עד כה אישה שסרבה. וגם איש, כיפה. כלומר, צריך באהבה ואחווה, ולא בכוח, הולך בכוח, הפוך. מה? איך יודעים, מכירים את העם? צריך להכיר. אם לא יודעים, מתעניינים, שואלים וכו'. כן. מה? לא זה כבר שאלה מורכבת. אם חלק זה נשמע, חלק שזה לא נשמע, זו שאלה אחרת. אדם פרטי, אני אומר לו, נשמע? כן, לא נשמע לו. אבל הרב, שעומד בשער ומדבר את ציבור שלם, אז באופן טבעי, יש כאלה שזה נשמע, יש כאלה שזה לא נשמע. אז מה? אז בגלל שזה לא נשמע בידי אחד, הוא כבר לא יגיד? מותר לו לומר דבר שלא נשמע על ידי חלק. כי הוא עומד בשער, הוא צריך להוכיח את הציבור. השיקול, רוב, מיעוט, זה שאלה משנית. העיקרון שמותר לו, גם אם זה לא נשמע. כן? דינה מלכותא דינה, אם זה לא נגד התורה. גם דינה מלכותא דינה אצל הגויים, אם זה לא נגד התורה. בארץ ישראל יש מחלוקת ראשונים. אם יש דין על מחלות הדינה או לא. כי למה יש באנגליה דין על מחלות הדינה? לא מוצא חן בעיניך, עזוב את אנגליה. אבל פה אי אפשר לומר לי, לא מוצא חן בעיניך, עזוב. הארץ הזאת היא שלי. לכן הר"ן אומר, אין פה דין על מחלות הדינה. אני לא כפוף. החוקים. יש שני סוגים אחרונה, שלטון אנגלי או שלטון יהודי. אבל רוב הראשונים אומרים שגם פה יש דינה דמלכותא דינה, כל שלטון. אחרי תהיה פה בלגן. אבל, שוב, אם זה נגד התורה, אין דינה דמלכותא דינה. אמרנו קודם אפילו מלך. אין. איך אומר הרמב״ם? הוא מביא. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי? שומעים. אפילו מאמר של הרב סעודה. תיבת ישראל חלק א', מאמר אחרון. אם כופים עלינו נגד התורה, זה ייהרג ובל יעבור. הוא לוקח את זה מהרב ז"ל. שמיטה, היתר מכירה. היו יהודים לא רצו היתר מכירה. אז רצו לכפות עליהם, כי זה אדמות של ראשי, לא יודע. כותב הרב קוק, אני היתר מכירה. אבל מי שלא רוצה, ואתה מכריח אותו, יריב על יעבור. אם מכריחים אותך לעשות עבירה, אין דינה למחות לדינה, אין מלך, אין כלום. ודאי צריך להיות חוקה על פי התורה. אבל גם החוקה על פי התורה, זה לא יעבור, העם לא יסכים אם יהיו דברים כאלה. לא, כל החוקים הרוב מסכים. אם יהיה רוב, בעד החוק הזה, בסדר. אפשר לחוקק חוק שחייבים לבוא לכותל בלבוש צנוע. בוודאי אפשר לחוקק חוק כזה. לא, לא בגלל זה. החוק הזה הוא לא טוב, כי זה דבר שלא נשמע. אחר כך אמרתי, הוכח לץ וישנאיך. הנה, פסוק צודק. בא, לצה אחת, או לצית, לא יכול לומר. טוב. כל הצעת חוק יהיה מישהו שהוא
לא מדובר על חוב. זה הוא אומר, חזרנו להתחלה. שולחן ערוך אומר, בימינו אין לבית הדין כוח. אין כוח לבית דין. אפילו שני יהודים, אחד תובע שני לבית דין, אי אפשר להכריח אותו על פי חוק. ואם הוא בא, הוא חותם על כתב, על בוררות. אין. אחר כך הוספנו שאם זה ככה, סימן שהקדוש רוצה שיהיה ככה. כי הוא לא רוצה שילך בכוח, הוא רוצה שילך בשכנוע. מה שהבינו מגרות י"ח י"ט כ"ף. הוא לא רוצה שילך בכוח. מה? אז זה לא בכוח. זה רוצים. רוצים, רוצים. ייקח קצת זמן עד שירצו. חצי שנה בצוהר, ממי שהולך בגד רצינו. בסוף זה יהיה. המשיח כופה את החוקים. מה זה חצי שנה? שנתיים. טוב, שאלה הבאה. מה לעשות כשאני עומד להתפוצץ מעצבים? איך לעצור ולהירגע כאשר מעצבנים אותי? צריך לדעת. האדם יש לו בחירה חופשית. כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, אפשר לעמוד בזה. אחרת לא היה מצווה. מה שאולי אפשר לעמוד, אי אפשר לעמוד, זה לא מצווה, זה לא עבירה. זה מידת חסידות. פרישות, טהרה, חסידות, מידת חסידות. לכן אם אדם רוצה, הוא יכול לשלוט. עד היכן כבד אבי את אמך, יירא, מי שיותר ראו. אביו לקח את הארנק, זרק לים, לא יחלימני. היה יושב בראש הקהל, באימו, טיפחה לו בסנדלה על ראשו, קרא לו בגדיו, לשתוק. קושיה, איך אפשר לשתוק? זה מעצבן. אומר הרמב״ם, ואם מי שיעשה לך את זה, היה מלך. נכון? היית בובלה, היית שותק, ופה זה מלך מלכי המלכים. מלך מלכי המלכים אמר לך, תתגבר, תתגבר. אז יש כמובן תחבולות, איך קוראים לזה, תנשום עמוק, בסדר, זה עוזר, תחבולות. ואדם הוא שליט על המחשבות שלו. אם בא לו הרהור רע, אסור, יכול להוריד אותו תוך שנייה. בחירה חופשית לאדם. לכן אם הוא מעוצבן, שיחשוב מחשבות שלא יהיה מעוצבן. מה הוא מעוצבן? הוא מעוצבן שזרקו לו את הארנק לים. תגיד תודה שלא זרקו אותך לים. בסדר? אבל מה שאתה חייב, אתה יכול. כדכתיב, דו זולצט, דן דו קאנסט. קאנט, לא קאנסט, קאנט. אתה חייב, ולכן אתה יכול. שניים מקרא, ואחד תרגום. זה נקרא הצו המוחלט אצלו, אימפרטיב קטגורי. יא. בדרך כלל אומרים שהאדם לא מצווה להיות כאבן שאין השופכים, אין עושים. אדם שמעליבים אותו, מן הדין יכול להעליב בחזרה. כי התורה לא ציוותה, ספר החינוך, מצוות שין למד חטא. התורה לא ציוותה, אבל ההורים כן.
הורים, אבל אדם אחר מעליב אותך, אתה יכול להעליב אותו. אומר, יש יותר טוב. להחזיר לו בחוכמה. למשל, הוא אומר לך, אידיוט בן מטומטם. נעים מאוד, משה בן חיים. הבנת? כאילו השני הציג את עצמו. או אומר, אתה ממש לכלוך אחד גדול. לא כולם כמוך, וכן הלאה. אפשרות שלישי, הנעלבים ואינם מולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים אהבה ושמחים ויוצרים, עליהם נאמר, אוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה זה קשור לשמש? יש שתרצו. אחד חם היום, אוף! קר היום, אוף! שמש יכול לומר, קר היום, מינוס 272, חם היום, 300 מעלות, השמש סופג את העלבונות, לא עונה כלום, בסדר. יש אומרים, הירח, אמר למה שני מלאכים בכתר אחד? השמש שתק, רואים? עם השמש, קל וחומר אנחנו. הקיצור, צריך לדעת שאדם יש לו בחירה חופשית, אלא אם כן הוא חולה נפש. הנעלבים, מי שמקים אותו יכול להכות בחזרה. אבל זה לא חייב להיות כעס. הוא מעשה באדם שניסה לארגן מניין ולא הצליח. הוא לא הבין איך זה. הלך לצד השני של בית הכנסת. שם הרב, תלמיד חכם, מנסה לארגן מניין. אז אי אפשר. אז הוא צעק עליו. מה אתה מנסה פה לארגן מניין? ואני מנסה פה. שם. ניגש אברך אחד, שקראו לו אחר כך אברהם יצחק הכהן קוק, ונתן לו סטירת לחי. אחר כך הסביר הרב ציודה. זה לא מתוך כעס, זה מתוך קרירות דעת מוחלטת, שהחלטתי שזה מה שצריך לעשות. אחר כך השיר ביקש סליחה וכן הלאה. צריך לפעול מתוך קרירות דעת, כן? לא, לא תיקום, זה מאוחר. איך קוראים לזה? נקמה היא מנה שאוכלים אותה קר. אבל פה שזה מיידי, זה בסדר. גם בצהל, זרקו עליך אבנים ערבים, אחרי שבועים זרקו עליך את האבנים, יש לך בעיות. זרקו, על המקום זרקת בחזרה. אז יש, איך אומרים, נסיבות מקילות. מסקנה, אל תזרקו אבנים בכלל. חבל על האבנים. חבל, אבני ארץ ישראל. ארץ אשר אבניה. תחלל אבנים על לזרוק. כמו שאחד אומר לשני, הייתי יורק עליך. רק אני לא רוצה ליחלך את הרוק שלי. כן. זה מה? זה מחלוקת ראשונים. רוב הראשונים אומרים שלא תיקום, זה בממונות. לא רוצה להשאיל לו, אבל בעלבונות אין לו תיקום. אבל הרמב״ם בכל סובר ש... הרמב״ם פנים לכאן ולכאן. ספר החינוך אומר בפירוש, שזה גם ב... לא בדיני ממונות. אז הוא אומר, החפץ חיים בהקדמה, על כמה לוין עובר, מי שדור לשון הרע. אז הוא מזכיר לו תיקום ולא תיתור. הוא כתב בהרע, אבל אם הוא עשה לו רע, זה מחלוקת. אומר הרמב״ם חינוך, אוסרים, לא זוכרים מרבינו יונה, וזה מתירים, ספק מדורייתא להחמיר. אבל האחרונים חולקים עליו בזה. כי בינתיים התגלו הרבה ראשונים, מאירי ועוד ועוד. אז זה מיעוט. וגם הרמב״ם, יש מקומות ככה, יש מקומות ככה.
לכן, אם זה נתן לו מכות או אלבונות, אין לו תיקון ולא תיתור. אבל גם מי שסובר, כמו ספר החינוך, אם זה תגובה מיידית, זה לא נקרא נקמה. נקמה זה דבר שמבשלים הרבה זמן. טוב, גמרנו את הנושא הזה. מה השאלה? זהו, מספיק להיום.